בדברים של הרב, כמה האדם חייב לקדוש ברוך הוא, מבחינת מה אשיב לשם כל תגמול לא יהיה עליי. כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים את זה גם בנשמת כל חי, לפני מלא שירה חיים, שנורינה כמון גלב, שבצל שבח ירח חבר הרקיע, ועלינו מהירות כשמש וחי ירח, ודנו פרוסות כשר שמיים, אין אנחנו מספיקים להודות על אחד. אפילו על אחד לא נספיק. כי אין לנו מושג באמת כמה גדולה עמידת הרחמנות של הקדוש ברוך הוא, עמידת החסד שהוא גומל איתנו. אין בעל הנס מכיר בניסו. אדם צריך לראות, לחוש. באמת אם אדם היה חש, אומר הרב, שאם אדם היה באמת חש בדברים הללו, כמה השם באמת עוזר לו, כמה הקדוש ברוך הוא מציל אותו, כמה השם שומר עליו, אומר הרב, ואילו היה חי 1,000 שנים פעמים, היה עובד בכולם בכל מאמצי כוחו, לא היה בהם כדי אחת מני 1,000 לפי מה שהקדים לו הבורא יתברך, כעניין שנאמר, מי הקדימני ואשלם. כאשר יבין וישכיל כי קצרה ידו בעבודתו, וכי לא ישלים חוקה 1 מני 1,000, יבכה במרירות לב ויצטער ויבקש רחמים על נפשו, ויסמוך את ידיו על ראש עולתו ויתפלל לפני השם אלוקנו בתכלית הכוונה השלמה, ויאמר, ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך, שרצוני לעשות רצונך, שראיתי רוצה לעובדך בנפשי, בנפשי כשהיא חביבה עליי מן הכל, להישחט לפני השם כסה ובעולה, וכעולה להישרף על מזבחך ולהיות לרצון לפניך. אבל לרוב רחמך וחסדיך אין רצונך במיתת בני אדם, רק שיחיו לפניך ויעבדוך באמת וביושר לבב. ואתה מקבל מהם הרוח המחשבה הטהורה והנכונה והשלמה במקום הנפש. זאת אומרת ככה, אם האדם היה באמת חש כמה הוא חייב לשם, אז הוא היה מתבייש בעבודה שלו, כי קצרה ידו, כמה אתה כבר עובד את השם? ואם אתה עובד כבר, איך העבודה נראית? איך הברכות שלנו נראות? איך התפילה נראית? איך נראים המעשים הטובים שלנו, שאנחנו גומלים עם אנשים זרים או עם בני ביתנו? בדרך כלל עם בני ביתנו זה הרבה יותר קשה. זה טבע האדם, יותר קשה לגמול חסד עם הקרובים מאשר עם הרחוקים. מה ההיגיון? לכאורה, אם הייתי מתבונן בדבר, הייתי אומר שהרבה יותר קל לגמול חסד לאנשים קרובים אליי. אחי, אחיותיי, בניי, בנותיי, אשתי. ולמה זה הפוך? מה קרה? העניין הוא שכשאנחנו גומלים חסד, אנחנו מצפים לגמול. שמי שיתן לנו פידבק. בדרך כלל, בני הבית, הם חשים אותך כמובן מאליו. אומרים אלה, הם לא כל כך מודים, ובגלל זה אתה לא אוהב לעזור להם. כך בנוי האדם. אבל אחרים, וואה, תודה אחי, השם שמור אותך, תאמין לי, אין עליך, מה הייתי עושה בלעדיך, השם יברך אותך, אין, אתה צדיק אתה. ושזה הגמרא אומרת, המקרב את קרוביו. מה זה המקרב את קרוביו? עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה. מה זה המקרב את קרוביו? לכאורה, לקרב את הקרובים, זה היה צריך להיות משהו הכי פשוט בעולם. קרב את קרוביו. לא. לקרב את הקרובים, לעזור לקרובים, זה דבר שבנפש שלנו לא הולך. תראו, אנשים יכולים לעזור לכל העולם בכל מיני עזרות. שאשתו מבקשת, הנה עוד פעם היא מתחילה. מה עכשיו? למה זה ככה? יש למישהו תשובה לזה? לכאורה זה צריך להיות הפוך. קודם כל היא, ואחר כך משאר זמן לאחרים. בשביל זה, החפץ חיים אומר, יש אחד שנקרא בעל חסד, ויש נקרא איש חסד. אומר, לא יקרא בעל חסד, אלא מי שעוזר קודם כל בביתו, לקרובה ואחרי זה לאחרים. שכאלה עוזרים לכל העולם, רק לא בבית. באים לאישה, אומרים לה, איזה בעל יש לך, מלאך, והיא אומרת, חבלה. היא רק מוסיפה מילה אחת, אתה צודק מלאך, אבל חבלה. הם לא מבינים, אני לא מאמין מה את אומרת. עזוב, אתה לא מכיר, אני לא מכיר אותו. כן, אתה לא מכיר אותו. האמת של האדם זה בבית שלו. שמה אתה נמדד. זה לא חוכמה לקבל פידבקים, זה חוכמה לקבל צעקות ולעשות.
שום דבר אתה לא עושה בבית, אתה לא זז, אתה לא עושה, אתה לא זה. שם יש לנו מלחמה. אני לא עושה, אני אראה לך כמה אני לא עושה. תראו מה זה לא עושה. ואנחנו צריכים לדעת, אני לא עושה בשבילך. אני עושה בשביל שזו מצוות חסד שכך ציווה עליי בוראי. אני עושה בגלל שאני צריך להוכיח את עצמי שאני דומה למי שאמר והיה העולם. תחשבו על זה. אם הקדוש ברוך הוא היה גומל לנו חלילה כמעשינו, מישהו היה מקבל פה איזה משהו מהבורא? כולם היו מתעדים פה. הרי כמה הקדוש ברוך הוא עושה חסדים? הטוב והמטיב. ככה אנחנו רואים ברכת המזון. טוב, אומרים חז"ל לטובים, ומטיב אף לרעים. איך הקדוש ברוך הוא נותן נשימה אחת לרשע? תגידו לי. הולך נגד השם, נלחם בתורה. אני מדבר לא על כולם, יש כאלה. בתוך הכנסת. אני במקום הקדוש ברוך הוא, באותו רגע שותם לו את האף. מה אתה משאיר אותו בדקה? והקדוש ברוך הוא מלך סובל עלבון. אך הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אין כמוך, מי כמוך באלים השם, מי כמוך באלמים השם. שותק, נותן לאנשים לראות כאילו עולם כמנהגו נוהג, כאילו אין אלוקים, אמר נבל בליבו אין אלוהים, בעקב כך השחיתו, התעיבו עלילה, שימה בא להם, למה? קדוש ברוך הוא, אתה אל מסתתר. רוצה להניג את העולם בהנהגה אסתר. למה? כי אם היה גילוי... תראו לעצמכם, אדם עשה עבירה היה מת. מי היה חוטא? אדם היה עושה מצווה, נופל לידו תיק ג'יימס בונד מלא דולרים. אני לא היה עושה מצוות. אז לא היה ניסיון. לא היה ניסיון. מה עושה? כשחום מעלים... עד כדי כך שאנשים יכולים לבוא להגיד לך, תשמע, העולם נברא לפני מיליוני שנים. It is a long story. זה סיפור מאוד ארוך, אחי. אתה לא יודע. זה היה כל מיני אישועית בעולם, והם התפוצצו אישועית, ונהיה חומוס, ונהיה תחילנה, ונהיה חומוס פול, ולאט לאט עד שנהיו לוויתנים, ואל תשאל. בית משוגעים אחד גדול. אתם יודעים, בדברי הימים, בהתחלה, היו היוונים, אמרו שהעולם זה כדור שעומד על שלוש פילים שעומדים על צו. סכן הצו. שלוש פילים עליו ומעליהם עוד כדור, מסכן, איך הוא לא מתאפ, מסכן הצו הזה. הרחם השם, איפה הם הגיעו לשטויות הללו? הכל כן, רק דבר הפשוט ביותר לא. אם יש נברא, יש בורא. כמו שאמר רבי עקיבא, אם יש שולחן, יש נגר, יש ארון, אז יש מי הנגר? נשאל נשאר מי הנגר. ואם אני רואה סורגים, אז אני מיד אשאל מי זה הרתח שהיה פה, מי זה אותו אחד שעובד באלומיניום ובסורגים, בברזלים, במה, לא יודע מה. אני מיד אשאל. פתאום בעולם אנשים נהיים עוורים. מי ברא את העולם? איזה ברא בראש שלך? זה היה בינג בנג, פיצוץ. ווואלה, עפו פילים, ולוויתנים, היפופוטמים, זברות, ג'ירפות, כולם עפו. וכולם עפו בדיוק למקום מדויק. אלה עפו לג'ונגל, והלוויתנים והדגים למים. למה לא היה פשלה בפיצוץ שפתאום הדגים עופים ליבשה, והחיות לים, ווואלה, התפקשש הפיצוץ. תח עיניהם מראות. הם לא רוצים לראות, זה לא שהם באמת חושבים שזה כך, הם מעדיפים לחשוב כך כדי לא להיות חייבים. אדם לא אוהב להיות חייב, תדעו לכם. בדרך כלל, טבע האדם להחזיר רעה תחת טובה. מאיפה זה בא? בנו, עשה לך טובה, למה אתה מחזיר לו רעה? כתבו בעלי המוסר, תשמעו טוב. אתמול היה פטירה של רבי צדוק הכהן מלובלין עליו השלום, אחד מבעלי, יענק בענקי, והיה אחד מבעלי המחשבה הגדולים בחוכמת המוסר. כי מדומני שהוא כותב את זה, הוא אומר, תדע לך, טבע האדם, למה זה ככה? כי אדם לא אוהב להיות חייב. אוטומטית שמישהו עשה לי טובה, אני מרגיש חייב. ואני רוצה להשתחרר מהחובה הזאת, לא נוח לי עם זה. הגמרא אומרת, עבד לווה לאיש מלווה. אוטומטית, הלווה נהיה עבד למלווה. וזה עושה לו הרגשה לא טובה. אוטומטית מישהו עשה לי טובה, אני מרגיש שאני חייב לו, זה מרגיז אותי, מה אני עושה? אני מסתכל, נעשה את כפר עליו. זה, מפה בא הקטע של לגמול רעה תחת טובה. לקחש בעצמי ולהגיד, בוא'נה, אני לא חייב לו כלום. אז מה אם הוא עזר לי? יש רוע. תדעו לכם, בתוך האדם יש רוע. יש מידות רעות שהן באות מהמראה השחורה של האדם, והן גורמות לאדם להיות פרא.
אם אתה לא תרסן את עצמך, ואתה לא תלמד תורה, ואתה לא תלמד מוסר, ירחם השם איך העולם ייראה. ירחם השם איך העולם נראה. תסתכלו, אנשים מסכנים שלא לומדים מוסר ולא מבינים את זה, תראו איך העולם נראה. רוצחים וגונבים וחומסים ושוק אפור, ואוי ואבוי למי שלא יחזיר, ואיזה ריביות, ממש אנשים מסכנים, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אני מזהיר כל אחד פה רבותיי, גם אם תראה שהגעת לפת לחם ותאכל אפר, בחיים שלך אל תעיז להגיע למקומות הללו של ההלוואות המטורפות הללו. אתה לא מבין מה אתה עושה לעצמך בגשמי וברוחני. דבר ראשון רוחני, אוי ואבוי למי שלוקח הלוואה בריבית. דבר שני בגשמי, אתה תקלל את הרגע שעשית את זה, זה לא ייגמר ממך לעולם. ולכן צריכים לדעת, אין דרך ישרה כמו דרך התורה, שהיא מדריכה את האדם ללכת ישר. ללכת ישר. וכמה שהאדם יתבונן על טובות השם, ירגיש חייב. תראה כמה אתה עושה איתי טוב, אפילו שאני לא בסדר. אני רואה אנשים, מה... לא, אתה יודע מה הוא עשה לי, אני לא אסלח לו, מה לא אסלח. יום אחד אמרתי ביהוד, בשיעור ביום שלישי, אולי לפני 15 שנה, אמרתי להם, רבותיי, תדעו לכם, מי שלא יסלח לחבר שלו, השמיים לא יסליחו לו. שחת מזרת נשים צועקת לי, יכול להיות, גיסתי אני לא אמחלה בחיים שלי, מה אתה רוצה להגיד שהשם לא יסלח לי גם? אמרתי לה, לא יסלח לך. איך אתה אומר? אמרתי לך, אני אומר, אז אני לא אגיד, אם אני לא אגיד זה יעזור לך, זה מה שכתוב בחז"ל. אבל היא עשתה לי ככה וככה וככה. אני אשאל אותך שאלה. אם אנחנו נמנה את הטובות שהיא עשתה איתך עד היום, ואת הרעות שהיא עשתה, מה יותר? היא ישר הורידה את הראש. מה? בטח הרבה טובות. תראו, בן אדם עשה לך 800 מיליון טובות, רעה אחת, זהו, מחוק אצלי. זהו, אני אומר לך, אני גמרתי איתו, אבל לגמרי. אבל 8 מיליון טובות היו. היה פעם אחת שהוא כשל, אוקיי, לא יודע מה עבר עליו, בסדר. והוא לא מוכן לסלוח. אמרתי לה, אני אשאל אותך שאלה אחרת, הרבה יותר גדולה. תגידי לי, כמה, את עשית עבירות השנה? נראה לי שלא. אמרתי לה, במשך שנה, כמה עבירות נראה לך שצברת? אמרתי לה, אני אגיד לך, יותר הרבה מהסערות שיש לך בראש. ואת באה בראש השנה ובכיפות ובקשת סליחה, ואת מצפה, חנון המרבה לסלוח. ודאי שהוא יסלח לי. את בטוחה. למה שיסלח לך? עשית כל כך הרבה רע לבורא, ולא ברדת באיזה חברה. במי שברא אותך ונותן לך כל שנייה לנשום. עם כל הכבוד לך, את לא נתת לגיסתך לא לנשום, לא לאכול ולא לשתות, ולא אפשרות לאכול ולשתות. כשאנחנו נותן לך גם את האפשרות לאכול ולשתות, לא רק את הלחילה והשתייה, שתוכל ללעוס. הלסת תזוז, הלשון תלוש, האיברים שלך פנימיים, הקנה יהיה סתום ולא תחנק, וזה ירד בדיוק בוושת, וזה יגיע למקום, והסתומך תחמם ותבשל את המאכל, וזה יגיע למעי, והכל יסתדר, הפסולת תזרק, וכל מה שצריך הגוף, הלו, סלח לי, בן אדם, סטופ, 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 עצור, עצור. מי עושה איתך את כל החסדים האלה? שנייה. זה טבעי. מי הצביע בטבע? כל שנייה הוא שומר עליך. אתה מבין כמה אתה חייב, יש לך מושג? יש לך מושג, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, בן אדם בר מינן אכל ופתאום נתקע לו פיסטוק בגרון. נחנק. משתעל, נהיה אדום, נהיה סגול, זהו, אין לו חמצן. וברגע האחרון בא מישהו, עשה לו... וואו. הוא כבר ראה סגולים באוויר, עיגולים זזים, הוא ראה חלליות, עבמים, אל תשאל מה הוא לא ראה. סלח לי, איך הרגשת בלי לנשום? וואי, איזה כיף, אני נושם. ולמה כשעכשיו עוד מעט, עוד 10 דקות שתנשום לא תאריך את זה? כי יש לך את זה קבוע. שנייה זה נלקח, פתאום הבנת כמה זה חשוב לנשום. כל הנשמה תהלל יהיה הללויה, על כל נשימה ונשימה תתן לו הללויה. תהלל את הקדוש ברוך הוא, במציאות ככה צריך להיות. תודה רבה השם. תודה רבה השם. תודה רבה השם. תגיד לי, מה אתה מסתול? לא, אתה מסתול. זה האמת. תשאל פעם מישהו בר מינן בבית חולים שלא נושם בכוחות עצמו, כמה מוכן שלנו לנשום פעם אחת. לבד. בר מינן, חמצן, מכונות הנשמה, מורדם מונשם, ירחם השם שמו ויציל על עם ישראל. מה אנחנו? מה חיינו? אתה יכול בעצמך, בכוחך, לקחת נשימה אחת? גם לא. להזיז אצבע? גם לא. ללכת על הרגל פעם אחת, לצעוד? פלפילון לא יודע לצעוד. צעד אחד לא תוכל לעשות. תראה כמה אתה חייב לו. תראה כמה אתה חייב לו.
אמרתי לגברת, הקדוש ברוך הוא, עם כל זה שאת חייבת לו כל כך הרבה, ועם כל זה שאת חייבת לו כל כך הרבה, את מורדת פה, ועם כל זה הוא סולח לך. מי עד שלא תסניחי לגיסתך? טוב, טוב, אני אשלח לה, אני אשלח לה. יופי, חזק, חזקה וברוכה תהי לשם. מזל טוב, מזל טוב. קצת שכל. אנחנו תקועים בתוך עצמנו, אנחנו תקועים באגו, באני שלנו. הוא עשה לי, איך הוא פגע בי, פאבא בי, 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 מה נהיה? הלו, תרגע. תרגע, תפסיק עם הגאווה שלך. אז הוא מסכן, הוא טעה, הוא שגע, לא יודע מה עבר עליו. תדון אותו לכף זכות. תדון אותו לכף זכות. כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא? ואני אומר תמיד, רבותיי, כל שנה אני אומר את זה. פרשת כי תצא, ועוד מעט שבועות הבאה כי תבוא. מה יש בפרשת כי תבוא? ביקורים. אתם יודעים מה זה ביקורים? חז"ל אומרים שמצוות ביקורים, עליה נאמר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל ביקורים שנקראו ראשית, שנאמר, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, בשבילהם נברא כל העולם כולו. מה זה ביקורים? ביקורים פירושו של דבר שלא יודע מה זה המצווה, אני אסביר. עם ישראל הגיעו לארץ ישראל, אחרי שהיו במצרים עבדים 210 שנים, ואחרי זה 40 שנה נעו במדבר, נעו מעגלותיה, ואחרי זה מתו במדבר, כל אלה שהיו עד גיל 20 נשארו חיים. מגיל 20 אמר לה, כולם מתו, מתי מדבר, חוץ מ-15,000 האחרונים, ואלה נכנסו לארץ ישראל. איזה טלטול, איזה... וואו! סוף סוף הגיעו לארץ הקודש. ואללה, בא בן אדם, קבל חלקת אלוקים שלו, מקבל, מחלקים את הארץ, והוא שותל תמרים, והוא שותל רימונים, ותאנים, וזיתים, כל שבעת המינים. אין ביקורים אלא משבעת המינים. זהו, זה הדבר היחידי. מה רואה תאנה שביקרה? מה זה ביקרה? התאנה הראשונה, עוטף אותה עם זה נייר, נייר, כן? יש שקית נייר, קושר, קורך עליה גמי, ואומר, הרי אילו ביקורים. בא לבית המקדש בשמחה ובטוב לבב, מביא את זה לקדוש ברוך הוא. שזה נברא העולם? מה הפשט? מה זה הדבר הזה? אלא רבותיי, דעו לכם, דווקא בביקורים, שזה הדבר הראשון, לאדם יש קשר הכי גדול לדבר הזה. ויש לאדם הרגשה של כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה, וואלה, תראה אחי, איך שתלתי, איך גדל לי. גדל לך, מי גידל לזה? מי הוא המצמיח? מי הוא המחיה? מי הוא זה ואיזה הוא זה אלי ואנווהו? מי זה? אז אתה צריך להרים עיניים למעלה, ולא להוריד עין למטה, ולהסתכל על השריר שלך. כוחי ועוצם ידי, מי אתה? אתה יכול לעשות משהו? את עצמך אתה לא יכול לחיות, אתה רוצה לחיות עץ? את עצמך אתה לא יכול. החולה בא למד, הוא יחיה אותו. מי יחיה? אתה יחיה את זה? אתה יכול לעשות משהו? כלום. רבותיי, באה התורה אומרת, את זה אתה מביא לקדוש ברוך הוא. את זה אתה מביא לקדוש ברוך הוא, אין כוחי ועוצם ידי. ותראו מה הוא קורא במקרא ביקורים. מה הוא אומר שהוא מביא את הביקורים? הגעתי היום לשם אלוהיך, כי באתי אל הארץ. איך הוא מתחיל? הרמי עובד אבי וירד מצרים. מה אתה מכניס את זה עכשיו? מה זה קשור? מה קשור ביקורים להרמי עובד אבי? כדי לדעת להעריך, אתה לא תדע בחיים שלך. כי אדם מאוד מהר מתרגל למצב שלו. תרגל להרגיש עשיר, בשנייה. רבותיי, להתרגל להיות עשיר זה שנייה. להתרגל להיות עני בר מינן, מאוד קשה. אתם יודעים, היה פעם איזה אחד, הוא היה קשה יום, היה מסכן, עני מרוד, חי בשכונת הארגזים, אין לו פרוטה לפרוטה, היה הולך כל יום עובד קצת, חוזר הביתה בקושי, היה לו ממש לחם לפי הטף, בצמצום רב. זהו, זה מה שהיה לו. כלום, אין דגים, אין עופות, אין כלום, לחם וזהו. ככה הוא עובר כל יום בדרך שהיה מוכר שם בשוק איזה מוצרי סדקית, ככה איזה בסטה קטנה בכל שהיה עושה משהו. כל פעם שהוא עובר יש שם איזה דוכן פייס והוא צועק לו, יאללה בוא תקנה כרטיס, יאללה אולי תהיה עשיר. בוא, בוא, את מבלבל את המוח, כשיש לי כסף לתת אוכל לילדים שאני אקנה כרטיס? נראה לך יש לי פרצוף להרוויח, אתה מבלבל את המוח, לך. ככה כל פעם, שפעם אחת הוא אומר לו, אני אומר לך, אני מרגיש שאתה תזכה בפרס הראשון, אתה לא מבין, אני אומר לך, סעדי במרומים, אני אומר לך, אתה תזכה! אני לא אשקיע, אמר, תשמע, אתה יודע מה? מרוב שאני בטוח שאתה תזכה, אני עושה איתך עסקה. אתה תמלא לטופס, אנחנו נשלח אותו, אתה לא תשלם. אם תרוויח, תשלם לי על הטופס, אם לא, לא. זה אני מוכן, אכפת לי. מילה?
והלך הביתה, אפילו לא שם לב על זה, הוא הסכם, בכלל לא חשב על זה. הלך הביתה לישון. והשני, אותו אחד שבאמת בא על הדוכן של הפייס, לא יכול לישון בלילה, מחכה רק לשמוע את התוצאות, הוא בטוח שהוא זכה. אחד יש, שתיים יש, שלוש יש, בום! פרס ראשון, 40 מיליון דולר! הוא לא יכול להירגע. אבל הוא רחוק מהבית שלו שלוש שעות נסיעה, שלג בחוץ, כיפאון, שעה שלוש בבוקר. אשתו ראה אותו מתלבש עם צעיפים, עם עילים, לאן אתה הולך? משוגע! הוא הולך להודיע לו, מה אתה הולך להודיע לו? אתה השתגעת? איפה תלך? אין עם מי לדבר. הוא יוצא שעה 12, 1 בלילה, יוצא מהבית, נוסע להוא, עובר כברת דרך, שלג, קור, עניינים, מגיע שם 3:30, לקראת 4 לפנות בוקר, הוא דופק על הדלת שלו. ההוא, 4 לפנות בוקר, בחיים מישהו לא דופק בדלת שלו, מה אפשר לבקש ממנו? אין לו כלום. מי דופק לי בלילה? מי שם? תפתח, תפתח! ייגש, כולו עיניים שלו קורא, עכביש, פותח. מה אתה רוצה? תן לי, כנס, קר לי, כנס. אומר לה, בוא נה, גם בפנים קר. אין הבדל בין פנים לבחוץ. הכל קר. כן, מה אתה רוצה? אומר לו, תשמע! אתה לא מבין! אמרתי לך, תשמע בקולי, אתה העשיר הכי גדול בעירה. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, 40 מיליון. 40 מיליון דולר, אתה מבין את הסכום? אתה לא יודע אפילו לאמוד אותו. אתה בחיים שלך בקושי החזקת 10 שקל. 40 מיליון דולר. לא יכלתי להתאפק, באתי, אני מצטער שיערתי אותך, דפקתי לך בדלת ב-4 בבוקר, אבל לא יכולתי להכיל את זה, אני לא יכול לחכות. אומר לו, תראה, אני מאוד כועס עליך. אבוק, אתה גם כועס עליי? בזכותי נהיית עשיר? על מה אתה כועס? אומר לו, תראה, אם היית דופק לי בדלת שהייתי עני מילא, איך עזת לדפוק בדלת של העשיר הגדול ביותר בעיר ב-4 בבוקר? אתה הבנת עם איזה מדרוב? זה טבע האדם. שנייה, הוא מתחבר אל העסק. הוא כבר מרגיש עשיר. הלו. לא היה לך כלום לפניכם. תזכור מאיפה באת. ואני אומר, רבותיי, דעו לכם. ראש השנה, אנחנו אומרים, והיה כי תבוא אל הארץ. זו פרשה שקוראים אותה לפני ראש השנה. והיה כי תבוא אל הארץ. הדבר הראשון שבאים לארץ, זה יודע מה צריך לעשות? להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אני אומר, בראש השנה צריך לבוא דבר ראשון להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה. על מה? אתה זוכר איך היית נראה שנה שעברה ביום כיפור? איך התפללת ואיך התחננת שתישאר חי ובריא ופרנסה והשתבח שמו לעד? נו, והשם קיים את זה, השתבח שמו. מה הדבר שאני צריך לעשות בראש השנה? תודה רבה לך. אין עליך בעולם. אין כמוך. השתבח שמך לעד, אין כאלוהינו, אין כדוננו, אין כמלכנו. מי כאלוהינו? אין! תודה רבה, ריבונו של עולם! זה דבר ראשון. זה נקרא, רבותיי, שהאדם מכיר בטובתו של מי שאמר והיה העולם. אוי ואבוי, רבותיי, לאדם שלא מכיר. הגמרא במסכת ברכות אומרת, אורח טוב, שנכנס אצל בעל הבית, בא מישהו, אירח אותך, אמר, בוא תתי שבת. באת אצלו שבת, וואו, לא חיסר בשולחנו כלום. דגים, בשר, עופות, אורז, מה אתה מדמיין יש על השולחן? ומה אתה רוצה מכינוחים, מכינוחים שונים ופיצוחים וכל מיני לפתנים של פירות כאלה ואחרים ופירות העונה ופירות טרופים ופירות של פרס גם הביאו לי שם. מה לא הביאו לו? אין משהו שאין על השולחן. וזה חוזר חלילה בסעודת בלילה ובבוקר, סעודה שלישית, סעודה רביעית. ריח טוב, מה הוא אומר? איזה בעל הבית. בואי נעשה את בני האדם, תראית מה עשו בשבילי. תראה, כל מה שעשה בעל הבית לא עשה לה בשבילי. תודה רבה, אני לא יודע, בואי נעשה. אני ממש מתבייש, אני לא אפילו מה להגיד. אין לי מילים, אין לי מילים. כמה כל מילה שאני אגיד, זה רק יקטין, זה יגמד את מה שעשית בשבילי. אומר את הגמרא, ויש גם אורח רע. אורח רע מה הוא אומר? ראית איזה שמנים אלה? בלענים? תראה כמה הם אוכלים. מה נראה לך, שבשבילי הם עשו את זה? הם אוכלים ככה כל שבת, ביוטי בתור פח זבל, כל זרוק לפח, זרקו את זה עליי. שמתם לב על שתי גישות? איזה בן אדם משוגע? זה בעולם הזה. עכשיו בואו ניקח את זה לאורח, שאנחנו האורחים של מי שלא. אורח טוב, מה הוא אומר? שמש, בשבילי בראת. כוכבים, אז הכל בשבילי. כדור הארץ, אקלים, שמיים תכלת. למה שמיים נראים בצבע תכלת, אתם יודעים? הצבע הכי בריא לעיניים זה הצבע הזה.
הכל מדויק, לא חיסר בעולמו כלום. כל מה שעשה בורא יתברך בעולם, בשבילי. רוקע ארץ על המים, יש לי על מה לדרוך, תודה רבה. הכל בשבילי. אין דבר בעולם שהוא לא בשבילי. תודה, תודה. אבל אורח חמה אומר, הוא ברא את זה לכל העולם, אני בטל בשמונה. זה אורח רע. כל אדם חייב לומר, בשבילי נברא העולם. ככה אתה תלמד להעריך את השם. הכל מה שעשית, אתם חושבים על זה? אם אדם ייקח את זה בחשבון, באמת שכל מה שיש בעולם, כולל גלקסיות, הכל זה בשבילך, וואו, אנחנו באמת נרגיש את מה שאנחנו אומרים באילו פינו מלא שרק קיים. כל זה שלי, הוא ימלא. הכל, הכל שלך. הכל שלך ובשבילך. כמה צריכים לדעת להעריך, כמה צריכים לדעת להכיר טובה, כמה צריך לדעת להכיר גם באחר, גם בשונה. אז מה אם הוא שונה ממך? הוא בנו של הקדוש ברוך הוא, תאהב אותו. אל תהיה בן אדם שמפליג בין בני אדם. את זה אני אוהב, את זה, כולם אני אוהב. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, גם אני אוהב את כולם. אהבת ישראל, רבותיי, זה אחד הדברים הגדולים. האדם נמדד בזה בשעת הדין. מה אתם חושבים? שזה לא בדיחה. אתם ניצבים היום, איך? כוליכם לפני השם אלוהיכם. אומר הזוהר הקדוש, אתם ניצבים, זה ראש השנה. שכולם ניצבים בדין. מה זה ניצבים? עומדים, יכולים לעמוד בדין, מצליחים. איך? כוליכם לפני השם אלוהיכם. מתי שכולם באחדות. אין חס ושלום. זה ככה, זה ככה, זה מעידה כזאת. הלו, תגיד, השתגעת? מה זה השטויות הללו? מה, מישהו בחר באיזה גלות להיות? מישהו יגיד לי, אני בחרתי להיות בוכרי, הוא בחר להיות פרסי. מישהו שאל אותך? זרקו אותך שמה, מי שאל אותך? מה אתה בבל את המוע? אהבה! אהבה צריכה להיות ללא הבדלי מין, כלום! אני אוהב אותך כי אתה בנו של מלך. הלו אתה נבראת בצלם אלוקים, אני צריך לאהוב כל אדם ואדם באשר הוא אדם. אין דבר כזה, רבותיי, שחלילה אדם יזיק לבריאותיו של הקדוש ברוך הוא, לא לנמלים ולא לבעלי חיים כאלה ואחרים, צער בעלי חיים דאורייתא. סתם להרוג בעל חיים זה לא דבר שמותר, אסור. הוא מזיק, חולה, אוקיי, יש בהלכה מותר להרוג אותו. יש עכברים, יש חולדות, יכולים להזיק, אני יכול להרוג אותו. הוא ג'וק, הוא מזיק, תהרוג אותו. אל תתעלל בו. כאלה תופסים את הג'וק, גוזרים לו את השפם. תגיד, מה אתה עושה? כשהוא סיפר פעם בדיחה, הוא אומר, כל הדרך, אחד נסע לאילת, וכל הדרך, הוא היה נהג מסעית, כל הדרך זבוב מציק לו. אבל חכה, אני באמצע הנסיעה, אני אראה לך מה זה, נגיע לאילת, אני אראה לך מה זה. אנחנו נגיע לאילת, אני אגזור לך את הכנפיים, אתה תחזור הביתה ברגל. אתה תחזור הביתה ברגל. זו בדיחה, אבל באמת יש אנשים תופסים את הדגוש וקשו לו כנפיים. זה איסור דאורייתא. תדעו לכם, זה איסור דאורייתא. צער בעלי חיים דאורייתא, ככה מסיקה הגמרא. לכן, מה אתה מתעלל בבעלי חיים? אם לא מתעללים בבעלי חיים, ודאי לא בבני אדם. ואפילו גוי. אסור לאדם להתעלל בשום בריאה, גם לא בגוי. אסור להרוג גוי. מי שחושב שזה מותר להרוג גוי, הוא מדבר שטויות. תורה לא מתירה, רבותיי, התורה שלנו תורת אמת. אסור להרוג גוי. אין דבר כזה בעולם. מותר להרוג, כמובן. הבעל הרוג חשקים להרוג מחבל. ושלח אותו לעזאזל המדבר. זה, איך הגמרא אומרת? כל האורגן זכה. אם ראית מחבל, הוא בא להזיק, תראו אותו, יאללה. שלח אותו שם למוחמד, שייתן לו את מה שהוא רוצה, הוא אומר שייתנו להם זה, ייתנו להם זה. שילך, אני מוכן לשלוח את כולם שייתנו להם. רק שילכו. אבל מה? סתם לפגוע בבני אדם? לא. ומה שלא הותר, עוד יותר גרוע. עד רבה. צריך לדעת, יש אנשים לפעמים מתגרים בגויים, בערבים, בכל מיני, מה אתה מתגרה בו? למה? למה לא תחיה בשלום? רבי יוחנן אומר, לעולם הווה מקדים בשלום כל אדם ואפילו נוכרי בשוק. גוי, בוקר טוב. שלום. מה אתה? שלום זה דבר גדול עם כל אדם בעולם, אז זה משנה מי. למה אתה מציק לו? יהודים שמציקים לגויים, יש להם דין של רודף, תדעו לכם. הוא מציק לגוי, עכשיו אתה יותר חזק ממנו, אז הוא נרתע ממך, הוא ילך יזיק ליהודי אחר. אתה גרמת ליהודי ההוא שינזק בגלל שאתה הזקת לזה. למה אתה מציק לו? בלי קשר לזה, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לעשות את זה. יש אנשים חושבים שמותר לגנוב מגוי, למשל. כותב הבן איש חי, דע לך, קודם כל הגמרא אומרת, גזל עקום, אסור, אסור לגנוב מגוי. הבן איש חי כותב על פי הקבלה, גזל גוי גרוע מגזל ישראל. מה? למה? אומר, דע לך, אתה גוזל אותו פה, בשמיים ניתן רשות לשרים של אומות העולם לגזול את השפע של עם ישראל ולהעביר אצלם. ככה אומר הבן איש חי. אז מה אתה עושה?
שראתו השבוע הזה בעזרת השם של הגדול הזה, רבנו יוסף חיים, מבגדד, רש גלותא דבבל, ענק שבענקים. אז מה? מה אתה מבלבל את המוח? תראו כמה התורה שלנו יפה, לא משנה להתעלל באף אחד. התורה שלנו דרכיה דרכן, דרכי נועה וכל נתיבותיה. לא. מה זה השטויות הללו? אני אספר לכם סיפור כתוב במדרש. שמעו מה זה? על רבי אליעזר. למה זה היה רבי אליעזר? מה היה? רבי אליעזר הולך בדרך, והיה איזו ספינה אחת של גויים, שהם היו סוחרים, והיא טלטלה. יעלו שמיים, ירדו תאומות, נפשם ברעת התמוגג, יחוגו וינו כשיקוחו חברתם תתבלע. השפינה נשברה מחמת הגלים, כולם טבעו, היה אחד, סכן בגדיו ירדו, נשאר ערום, והוא היה ככה שעות ואולי ימים בתוך המים, סכן קופה מקור, כבר עוד מעט חוטף היפותרמיה. עד שבסוף נפלט לחוף מבטחים, אבל מסכן, אין לו מה לחסות את מערומה והוא מתבייש, אז הוא שוכב ככה לחוף מקופל והוא מחכה שמישהו יעזור לו. יהודים טיפשים עברו שם ואמרו לו, טוב שקרה לך ככה, ימח שמך, חבל שלא טבעת. המשיכו ללכת. רבי אלעזר עבר, ראה אותו. אמר לו, ככה קרה לך, חכה רגע, הלך הביא בגדים, עטף אותו, לקח אותו לביתו. הלביש אותו, הכיל אותו, השקע אותו, נתן לו לגור אצלו תקופה, עד שנרגע, הסתדר, ושלח אותו. עברו שנים. עברו שנים. והיה איזה מושל גדול בעיר שגזר גזירה על כל היהודים, גזירה נוראה. עשו החכמים ביניהם, אומר המדרש, עשו החכמים ביניהם ככה גרלה, מי ילך להביא למושל הזה איזה תיבה מלאה, מלאה כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות, כדי לשחט אותו, שירגע. על מי זה נפל? על רבי אלעזר. טוב, רבי אלעזר הולך לשם, מגיע למושל הזה עם התיבה. אמרו לו, אדוני המושל, הגיע יהודי, משלחת מיהודים, הגיע יהודי, אבל תכניסו אותו. איך שהוא נכנס, כל השרים יושבים מסביב, רואים המושל הזה, המלך הזה, יורד מהכיסא שלו, ורץ לפניו ומשתחווה לפניו. מבול זה, הוא לא... הלו, מבול, מה אתה עושה? אמר להם, שתקו, שתקו, תגיד לי, אתה זוכר אותי? לא, לא, איפה אני מכיר מושלים, אני? אני לא תסתכל טוב, אני לא זוכר. אמר לו, אתה זוכר את האדם שהיה ליד הים? זה אני. אומר לו, תדע לך, אני גזרתי גזירה ליהודים מרוב שכעסתי עליהם על מה שהם קיללו אותי. אבל אתה שהצלת אותי שהגעת עכשיו, בגללך אני מבטל את הגזירה. הכסף והזהב נתון לך, ונתן לו עוד זה ושלח אותו. אמר רבי אלעזר, על זה את הפסוק, שלח לחמך על פני המים. כי ברוב הימים תמצאנו. תעשה טובה עם כל אדם, אתה לא יודע, פתאום יום אחד איפה הטובה הזאת שעשית, פתאום היא תפגוש אותך. זה אתה שעזרת לי פעם, אני לא שכחתי, אני עכשיו יעזור לך, אני אפוך את העולם בשבילך. ותדעו לכם, שונא אחד, שמעתם מה אמרתי? שונא אחד בעולם, אחד, בכל הגלובוס זה הרבה. אחד. אחד נמצא בזימבבו, הסוף העולם, ידע לך זה הרבה. אין מצב שאני יוצר לעצמי שונאים. אתה צריך לדעת לחיות באהבה עם כל בריאה. גם עם בעלי החיים, וקל וחומר עם בני האדם, וקל וחומר בין בנו שקל וחומר עם מי שאמר והיה עולם. לדעת להכיר טובה, לדעת להעריך כל אדם באשר הוא אדם, ולדעת רבותי, אנחנו נמצאים עכשיו סוף שנה, ספירת מלאי, סופרים את כל המצוות שלנו, סופרים חלילה גם את ההפך, את הדברים הלא טובים. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להרבות בתורה ומצוות, צריך לברוח מעבירות, צריך לעשות תשובה, צריך לנסות כמה שיותר, רבותיי, להרבות בגמילות חסד, בצדקות. בצדקה תיקונני. בצדקה תיקונני, מה שמכונן את האדם, מלשון להתכונן, לא מלשון לבנות אותו. מה יבנה אותו? צדקה תיקונני. זה בונה את האדם. מה יכול לתת לאדם, רבותיי, חיים טובים? זה הצדקות והמעשים טובים שהוא עושה. אילו אדם היה יודע, רבותיי, במחשבה שלו, בידיעה שלו לדעת מה עושה הצדקה, מה עושה החסד, היה הופך עולמות. היה הופך עולמות. אנחנו לא מבינים, רבותיי, איזה מסחר זה. זה מסחר עצום. הגמרא אומרת על הפסוק. מה יקר חסדך אלוהים? מה במסכת סוכה? מה יקר חסדך אלוהים? איי, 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 מה זה מה יקר? אומרת הגמרא... החסד זה דבר יקר. יכול, כל היה רוצה לקפוץ קופץ, כל אחד יכול לעשות חסד. מה יקר חסדך אלוהים?
פעלת על החוסים בך נגד בני אדם. תתנו לכם חסד, זה לא דבר פשוט. חבר שלך פתאום צריך עזרה פה, פישהו פעם נתקע, צריך איזו דחיפה ברכב. שטויות, אני מדבר, דברים בקטנות. רוץ. רוץ, אתה לא יודע מה יציל אותך. אתה לא יודע מה יציל אותך. דברים לפעמים שאתה שומע ואתה משתגע, סיפרתי להם, שבוע שעבר חזרנו מ... עשיתי חופה ביום רביעי, מושב ברור חיל, זה ליד סדרות, סוף העולם שמאלה. נוסעים, נוסעים, נוסעים. אתה כבר חכה לראות שלט, סוף העולם. נוסעים. הגענו לשם, סיימנו את החופה, חזרנו, הגענו פה לכביש מכבית, פתאום אנחנו שומעים פעם! נבהלנו. נפל ממסעית איזה פלטה, אתם יודעים, היא נפלה ובא מישהו ועלה עליה, וזה היה כזה פיצוץ. וואי, איזה נס. אז בדיוק אני מדבר עם מישהו בטלפון, אני מספר לו את זה, אז הוא אומר לי, הרב, זה כלום, שמעת מה קרה? אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, איזה זוג, בעל ואישה נסעו באוטו. מסעית לפניהם, יש לה ברזלים שם, לא יודע כמה כל אחד שוקל, ברזלים ארוכים. ממש, אתם יודעים, חתיכת ברזלים, כמו התי האלה. והברזל עף מהמסעית, ונכנס בשמשה של הזוג הזה. איך דבר כזה יכול להיגמר, רחם השם. והברזל נכנס ישר בין שניהם, והתיישב בין שניהם. הוא פה, היא פה, לא קרה להם כלום. זה הגיוני? זה הזוי. איזה מצווה הם עשו אותו יום, הבעל או האישה, רק השם יודע מה יגן עליהם. איזה צדקה, איזה חסד, אי אפשר להבין. אדם לא מבין מה מציל אותו, רבותיי. שטויות, לפעמים האדם אומר, מה, אני אשקיע דקה, אין לי זמן. הדקה הזאת תציל לך 100 דקות ואלף דקות ועשרות של... אל תהיה קמצן בלעזור. אל תעשה חשבונות. תדע לך, אתה נותן, אתה המקבל הגדול ביותר. לא לוותר, רבותיי, אל תוותר לעצמך. כל אחד מאיתנו ידע, בפרט עכשיו, לפני ראש השנה, לפני יום כיפור, אתה יודע מה כותב המשנה ברורה? תקשיבו טוב. אומר המשנה ברורה, ורחמיו על כל מעשיו. ומה כתוב בפסוק שמה? ונתן לך רחמים וירחמך. מה זה? מה זה ונתן לך רחמים וירחמך? דורשת הגמרא, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. מה זה בריות? בריות זה כולל הכל. זה בני אדם, וזה גם בעלי חיים. כותב המשנה ברורה, תקשיבו טוב, הלכות יום הכיפורים. אומר המשנה ברורה בהלכות יום הכיפורים, שדבר על כפרות. כשאתה עושה כפרות, אומר מרן בשולחן ערוך, נוהגים ששוחטים את העופות, לא אוכלים, לא משתמשים במעיים שלהם. מה עושים עם המעיים? לוקחים אותם, זורקים אותם על הגגות. למה? שני טעמים. טעם אחד, מפני שהעופות נהנים מן הגזל. אנחנו לא רוצים ליהנות מגזל, זורקים את זה על הגג. טעם שני, אומר המשנה ברורה, ותקשיבו טוב. טעם שני, ורחמיו על כל מעשיו, ונתן לך רחמים ורחמך. אתה מרחם, עכשיו לוקח את המעיים, זורק על הגג, מי אוכל את זה? העופות. בזכותך יהיה לעופות מה לאכול. רחמת על העופות, שיהיה להם מה לאכול, גם עליך ירחמו מן השמיים. תארו לעצמכם, רבותי, לפני יום כיפור, אדם ראה חתולה, שם לה משהו לאכול. ראה ציפורים, אין להם אוכל יונים, זרק להם קצת לחם. תאר לך, זה מעורר עליך רחמים בשמיים. אתם לא מבינים, זה מטורף. מה? כן. זה יונים, מה אני, שמורת הטבע? מה זה קשור לשמורת הטבע עכשיו? מה זה קשור? אתה מרחם על הבריאות של השם? מי ברא אותם? הוא ברא אותם. הוא ברא אותם סתם. תרחם עליהם, ירחמו גם עליך. זאת אומרת, כל המרחם, מרחמים עליו. תראו איזה יופי זה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאני רוצה להיות דומה למי שאמר בעי העולם. הוא מחיה ומהווה את הכל. אני גם רוצה לעזור, כביכול בדבר הזה לעזור, אי אפשר לעזור לשם, אבל להראות שאכפת לי מהברואים שלו. אתם יודעים, רבנו הארי אומר, מספר על רבנו הארי שהיה פעם איזה אדם אחד, שבא אצל רבנו הארי ואמר לו שאין לו ילדים. אין לו ילדים. אני רוצה שאנשים יבינו את הדברים הללו. אין לו ילדים. רבנו הארי הסתכל עליו ואמר לו, אתה יודע למה אין לך ילדים? מה, למה? אמר לה, יש לך אפרוחים בבית, ויש שם כזה מדרגות, כשצריכים להגיע, אפרוחים לשתות, ואתה הזזת את המדרגות האלה, ומסכנים כל הזמן הם מצטערים בשתייה שלהם עד שמשיגים מים, הם מאוד בצער והם צועקים לשם. בגלל זה אין לך ילדים. תסדר את הדבר הזה, שיהיה להם מה לשתות, ותראה. מחרת היא סידר את זה, 9 חודשים נולד לו בן. הבן הוא הארי. שזה כתוב, אדם משתדל לא להחזיק בעלי חיים. למה? הם צועקים לשם, לא יודעים לדבר, להגיד לך אני רעב ואני צמא. אתה נותן להם לאכול, צועקים לשם ואתה סובל מזה. אדם צריך לדעת, אסור להתעלל בבעלי החיים.
תורה ציוותה אותנו. יש לך בעל חיים, ונתתי עשב בשדך, לבימתך ואכלת בסבת, יש לך בעל חיים בבית, אתה צריך לתת לו אוכל לפני שאתה אוכל, זה הלכה בשולחן ערוך. יש לך, אתה צריך לאכול, קודם הוא אוכל, אחרי זה אתה... מה הדין בבעל חיים תמה? מחלוקת בפוסקים, להלכה גם בזה צריך להחמיר. אפילו אדם יש לו כלב, צריך לתת לו לאכול לפניו. זאת אומרת ש... בוא'נה, איפה תראו רחמים כאלה? אנשים מדברים איתך, ארגון צער בעלי חיים. אתם יודעים למה קוראים להם ארגון צער בעלי חיים? אין מישהו שעושה צער בעלי חיים יותר מהם. הם צערים את כל בעלי החיים. פעם, אתם זוכרים פעם, כשהייתי ילד, לא יודע שזה עד היום, כשהייתי ילד היה בטלוויזיה דבר שנקרא כל בוטק. היה רפי גינת, זה עוד קיים בעולם הדבר הזה? זה היה לו זקן, נראה כמו קפטן הוק. זוכרים את רפי גינת? זה רפי גינת הזה יום אחד, הם חשפו שהרי יש ארגון צער בעלי חיים. אני הייתי שם. אני בתור ילד ב-17 הלכתי, קניתי מהם כלב. כלבים שהם עושים ברחובות. קניתי במזמנו כלב, כשהייתי ב-17, הלכתי לשם לרחוב סלם בתל אביב. אם הייתם רואים איך הכלבים נראים, כמו בשואה. כולם רזים, הולכים למות. לא אכפת להם הם. אז הוא הראה שיש להם לפעמים כמויות של כלבים, ואתם יודעים, אם לאנשים לא קונים אותם, הם הורגים אותם. טוב, תהרוג אותם. הורגים אותם סדר, אני מבין, לא יודע מה, הורגים אותם כי הם מטרד, אין להם מה לעשות, הם מזיקים, הם מסתובבים ברחובות, בעיה, אוקיי, יש להם כלבת, לא יודע. אתם יודעים איך הם הורגים אותם? הם חשפו את זה, הם הורגים אותם מרובי ניטים. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? מזעזע, דברים מטורפים. אתה קורא לעצמך ארגון צער בעלי חיים, ואתה עושה את הצער בעלי חיים, הם צודקים, הם צער בעלי חיים, הם עושים צער בעלי חיים הכי גדול בעולם. מטורף. כל מה שאתה רואה, הכל הפוך על הפוך. זה, השם, תהפוך אותו, זה המציאות. פשוט מטורף. אז אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בוא נראה, אני מתקרב לראש השנה, בוא נראה כמה אני דומה לאבא שלי. בדיקת אבהות. בוא נעשה בדיקת אבהות. כמה אני דומה לאבא שלי. הלו, אביך קניך ועשך, אתה באמת רחמן? אתה באמת רחמן? הגמרא אומרת, עם ישראל יש בהם שלוש מידות. ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. דל חסד יהודי. יהודי הוא ביישן, יהודי הוא רחמן, יהודי הוא גומל חסד. זה נקרא גבר, גבר ראשי תיבות, גומל חסדים, ביישן רחמן. לא גבר זה מי שבא נותן נגחה. זה גבר בארמית, זה תרנגול זה. זה תרנגול. גבר, גומל חסדים, ביישן רחמן. וגם אומרים הרבה פעמים, בוא נה, זה חסר לו בורג. נכון, חסר לו בורג, חסר לו ביישן רחמן וגומל חסד. חסר לו בורג. הבורג הרציני בראש חסר לו. מה זה עם ישראל? קודם כל זה גומל חסדים. ביישן. לא עספנים. עספנים לגהנם ועספנים לגן עדן. ורחמן. רבותיי, יהודי הוא רחמן. יהודי מטבעו הוא רחמן. הוא דומה לאבא שלו. תעשה בדיקת אבהות. תראה כמה אתה באמת קרוב לאבא שלך. אתה באמת כזה? אנחנו באמת כאלה? אנחנו מרחמים? אני לא מדבר, רבותיי, לרחם על כל העולם חוץ מעל בני ביתנו. הראשונים במעלה. המקרב את קרוביו עליו נאמר אז תקרא והשם יענה. ככה הגמרא אומרת. לקרב את הקרובים זה קשה. וצריך להתאמץ. ואף על פי שזה קשה, ואף על פי שהרבה פעמים בני הבית לא ידעו להחזיר לי טובה ולא ידעו להעריך את מה שאני עושה. ההורים שלך. מה, אני לא אעזור להם, אני לא אעזור לאבא שלי, אתה מה הוא עשה לי, אתה יודע מה אמא שלי עשתה לי. הוא מדבר כנגדם. אוי ואבוי לך מיום הדין. אבא שלך ואמא שלך. חייב בכבודם בלי קשר לכלום. גם אם לא עשו בשבילך כלום. זה אבא שלך, זה אמא שלך, אתה חייב בכבודם. לא יעזור לך שום דבר, תעשה סלטות באוויר. עד כדי כך, הבן איש חי כותב בהלכות כיבוד אב ואם, כותב הבן איש חי, שמי שההורים שלו משוגעים, זקנו, יצאו מדעתם, דפק להם המוח. והם מרביצים לו, מקללים אותו. אסור להחזיר להם. אומר הבן אישך, יעבור עיר ולא יגור לידם כדי שלא ייכשל. שמעתם? שערנו היום, איך אנשים מדברים? אבא, סטופ טפה, סטופ, יאללה. אמא שקט, מה טופטפ? מה? שכן בכלל לא קוראים לאמא שלהם באמא. שושנה! מה? אתם יודעים מה כתוב בהלכה? מי שקורא להורים שלו בשם, להורים שלו בשם שלהם חייב מיטה. מה, אתה מטורף? אני פגשתי ילד, תראו איזה אנשים מטורפים. פגשתי ילד, הוא אומר לי, ילד אחד שהוא בן של אחד מהאנשים שהיו באים אצלנו אצלי לשיעור. הוא אומר, תעשה לי טובה. מה? אני רואה את דמעות בעיניים שלו, כל כך... מה הוא מבקש?
תגיד לאבא שלי שיסכים שאני אקרא לו אבא, הוא רוצה שאני אקרא לו בשם שלו. באתי, תגיד, אתה מטומטם? אתה בסדר? לא, לא, אני לא רוצה אבא, אני רוצה שיקרא לי בשם. סתום. אתה גורם לבן שלך לעבור על איסור דאורייתא? אתה לא נותן לבן שלך הרגשה שירגיש זה אבא שלי? מה המילה יותר שנותנת לאדם רחת להגיד אבא? שיקרא לך בשם? אתה מטורף. איזה מין עולם אנחנו חיים היום? כל אחד ממציא איזה שטות וחייתה וחושב שמי יודע מה הוא ימציא. מה אתה מבלבל את המוח? אין בעולם מישהו שיכול לתת לעולם הזה סדר מופתי כמו שהתורה נתנה. אל תנסה, אח שלי. זה הוראות יצרן. זה ספר את הולדות אדם נאמר על ספר התורה. זהו. הוראות יצרן. יש מישהו שיכול לתת לך הוראות יצרן על מרצדס חוץ מהיצרן עצמו? ומי שחר איתך, אל תעשה מה שהיצרן אמר. אני אגיד לך מה לעשות. אך הביתה, אתה משוגע. מה אתה השתגעת? זה מרצדס. אתה יודע כמה עלה לי. האוטו הזה 700, 800, 900, מיליון. ואם זה הדגם ההוא שמישהו אמר לי, לא זוכר איזה דגם, 3.5 מיליון. אני כבר קנה 2 בתים. אז הוא ישמע בכל מישהו אחר. רבותיי, אתה לא עולה 3.5 מיליון. הבן שלי שיהיה בריא, אוריאל, אומר לי, מוצא שבת הייתי בשיעור אבא. הבנתי מה זה להעריך את השם. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, הגיע שם ילד אחד מסכן, עבד בתחנת קמח. טעות, הכניס את היד למכונה, אין יד. בן אדם בלי יד. ניתוחים, סיפורים, עניינים, היה בארצות הברית, חוץ לעשות איזה חור, שמו לו יד ביונית. על ידי, על ידי השכל שהוא חושב, היד זזה. לא יכול לעשות את זה יותר מדי, אבל זה נראה יד רגילה, אבל זה לעולם לא יהיה יד רגילה. כמה עולה? 250-300 אלף דולר. זה מחזיק 5 שנים, אחרי 5 שנים צריך להחליף. כמה שווה היד שלך? זה לא יד כמו שלך בחיים לא. זה רק, אתם יודעים, שיראה יפה, אבל הוא לא יכול לעשות פעולות חזקות כמוך, בחיים לא. כמה שווה יד? 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, 10,000,000, 20,000, 50,000, 700,000, מיליארד. מה אתה עושה מחיר? עשיר ראשי תיבות עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. יש לך? מה אתה רוצה עוד? תודה! תודה! אבל אנחנו... למה? תביא עוד! אבוק אתה. אתה לא מתבייש, תגיד לי. תראה מה נותנים לך, תראה אתה חי. נראה לך מובן מאליו שיש לך יד, זה לא מובן מאליו. שתיים, שתבח שמו לאב, שעשו את כפיים. שכן ושכן אוכל לעשות כפיים. אתה יכול למחוק כפיים, אתה יכול ללכת על רגליים, לא עם קביים, לא עם פרוטזות, לא עם... תגיד לי, אתה מבין כמה שווה שן אחת? כמה שווה שן אחת? כמה שווה שן שלך? לא שיניים ששמו לך בפה. בחיים זה לא יהיה כמו מה שנתן השם. האוזניים שאתה שומע במציוצי הציפורים, את הרוח, לשמוע את הגשם המטפטף, מסכנים שאנשים לא שומעים, לראות. אדם מעיוור נחשב כמת. כמה צריך להודות? ואדם מתלונן, מה אתה מתלונן? מה אתה מתלונן? מה אתה מתלונן? תודה, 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 תודה. תחפש את הטוב, תהיה בעל הבית, תהיה אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילו. זו העבודה שלנו, חיים יקרים. זו העבודה הגדולה ביותר לדעת להכיר טובה. זו העבודה, ואת זה אנחנו צריכים לבוא עם זה לראש השנה, עם תודה ענקית. אנחנו לצערנו בראש השנה באים עם רשימה של מקולת. אבינו מרקנו פרנסנו פרנסה טובה. אבינו מלכה, בואי נה, הלו. אחד חייב למקולת, ישיר חוב כל השנה. בא בסוף השנה, שמע, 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 תכין לי... אני צריך 2 עגלות עמוסות. מה אתה צריך? אתה צריך מקל שנשבור לך את כל העצמות, איפה הכסף? אבוק, איפה הכסף שאתה חייב לי? הוא בא גם עם... שמע, פעם קודמת לא הבאת לי קולה ולא הבאת לי את המירנדה. אני אבוא עם מרנדה, אני מראה לך את החיים שלך. תביא את הכסף. מה כשבחו? אתה בא לבקש ממני? תגיד לי, אתה זוכר מה הבטחת השנה שעברה בכיפור? לפי ההבטחות שלך היית צריך להיות עכשיו תנא דבי אליהו. אתה יודע איך אתה נראה? איך אתה נראה? אתה נראה כמו חרבת כולך, יותר גרוע משנה שעברה. אתה בא עם בקשות? קודם כל תגיד תודה לשם, תודה שהשארת אותי חי. תודה שהשארת אותי בריא. תודה שיש לי פרנסה. תודה... זה לא מגיע לי! תודה! או! עכשיו, שהשם מסתכל עליך, אומר... הוא יודע להעריך. יאללה. נתת ליראיך נס להתנוסס. מה זה? כך כתוב הפסוק, נתת ליראיך נס להתנוסס. אומרים לך, מה זה נס להתנוסס? כל מי שעושים לו נס ומודה, עושים לו עוד נס. מי שעושים לו נס ולא מודה, הם מבקש פעם הבאה לנס, אומרים לו, נגמר החלב, אין נס, יש רק קפה שחור. קדחת תקבל. למה אתה לא יודע להודות?
מי ידע להודות, ידע לקבל. אתה מודה, אתה נהיה משובח. אמר מרן הרב עובדיה, למשל, למה הדבר דומה? תמיד יש תמיד הסכנים האלה שאומרים חלק סוכרות לילדים? תמיד הסכנים החמודים האלה. ילד, כך, אנחנו שיינו ילדים, אנחנו רוטפים אחריהם ברחוב. הביא לי סוכריה. מה סוכריה? אני תפיל לילד סוכריה, אגיד לך. מה אתה רוצה? היום הילדים שלי היום לא אחרים סוכריות. עושים דברים, אנחנו בזמנו, הוא קיבלנו סוכריה, קיבלנו את הירח. אז בא הזקן הזה, נותן סוכריה לילד. יש ילד עושה ככה, והולך. הזקן הזה כבר פעם הבאה לא ירצה לתת לילד הזה. ויש ילד אחד, אתה יודע? וואלה, בא לך על אותו רגע לתת לו חבילה סוכריות. קח עוד אחד. וואי, תודה, אתה איש טוב. קח עוד אחד, אבו. קח שוקולד, טובלרון, אבו, קח. תראה איזה ילד זה. איך זה עובד? שמתם לב? מי שמודה, כיף לתת לו. אבל אדם שהוא לא קיים. אתה, מי ירצה להתעסק איתך? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, צריכים לדעת להודות. וזה מה שהרב כותב כאן. כשאתה תבין כמה חסדים השם עושה איתך, אין בעל הנס מכיר וניסו. אנחנו לא שמים לב, אנחנו מרגישים את הכל כמובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. כלום. כלום. גם אם פינו יהיה מלא שירה קיים, שונה ורינה, וכל הדברים, לא נספיק אפילו להודות על דבר אחד. דבר אחד. יהי רצון שאנחנו באמת נזכה ככה להגיע, רבותיי, לצורה, לחיים היפים הללו. רבותיי, אין חיים יותר יפים מאלה, תדעו לכם, חיים יותר יפים מלהודות, אין יותר מזה. כי אתה מעריך כל דבר, מי שמעריך כל דבר, אז כיף לו, הוא נהנה. מי שכל הזמן מתלונן, אז הוא סובל. זה לא טוב, וזה לא טוב, וזה לא טוב, זה כל הטוב. אבו, מסכן, סובל. הוא נהנה. בעולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה תמיד להודות ולשבח ולפאר ולהלל ולעלה ולקלס למי שאמר והיה העולם. והוא בעזרת השם בסייעתא דשמיא יחזיר לנו בכפלי כפליים. שפע טובה וברכה, שנה טובה ומבורכת לנו ולכל בית ישראל. כתיבה וחתימה טובה לכל ישראל בארץ ובעולם כולו. העולם ישמור את עם ישראל מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. כל גזירות קשות ורעות המדרשות לבוא לעולם. יפיל אימה ופחד על כל אויבינו ושונאינו. שאלה בריראן יהיה רעידת אדמה באזור של הכור האטומי, שכל הכור יעלה מן העולם. לא יישאר מהם שריד ופולט מכל הרשעים הללו. לא רק הם, כל שונאי ישראל בכל העולם כולו, איפה שהם נמצאים, ידיך תמצא שונאיך. כל מיכול יודע למצוא אותם, לא צריך מודיעין. הוא יודע בלי מודיעין. תפס אותם, הכניס אותם בתוך האדמה, שים אותם שם בגניזה. שיהיו למטה. שהם יעזור, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.